חזק וברוך, לרב קניין. רבנו יונה חיבר ספר שלם על הנושא של התשובה, שערי תשובה. אגב, גם ספר, לא הרבה, יש לו ספר עליות דרבנו יונה על בבא בתרא. למה נקרא עליות? ככה זה נקרא עליות דרבנו יונה. למה נקרא שמו ככה? איך? של בית? לא. בדיוק. בכל סוגיה וסוגיה כותב, עלה בידינו. עלה בידינו, עלה בידינו, עלה בידינו. שומע שלמה? רבי יונה כותב בכל סוגיה, מתחיל את הכותרת, עלה בידינו. עלה בידינו, עלה בידינו. לא, ראשון בטח, ראשון. מרבותינו הראשונים, רבי יונה גירודני. הוא היה נראה לי מחותן עם הרמב"ן, נכון? כן, הרמב"ן. מחותן עם הרמב"ן. איך? בן דוד גם. מגירונדי, מהעיר גירונדי, לא שאלה, נראה לי. כתוב פה לחזיר רבנו יונה גירונדי, לא יודע, נראה לי שזה מהעיר גירונדי. על כל פנים, אז הוא גם חיבר ספר על הנושא של תשובה. ספר שלהם, שערי תשובה. לא. מאוד מאוד. עכשיו אנחנו בזה שנקרא בזה קצת. זה דווקא. היה שבוע בהידברות, בשבוע האחרון, העלון של ראש השנה, והאזינו, היה סיפור על הספר הזה. תקרא שם באמצע הסיפור, שתמיד סיפור יפה, סיפור על הספר שערי תשובה, איך שהוא הוציא בן אדם ממוות. הוא התחיל שם על... לא, הספר. היה מוסד לפני מישהו אחד שהתחיל לחזור בתשובה, והביא לו, אותו אחד שהביא לו את הספר הזה, אמר לו, תקרא בזה. וזה היה אצלו במכונית, והוא מיהר מאוד מאוד לאיזה פגישה, עד שהוא מצא מקום חניה, לא היה חניה, מצא כזה, מקום כזה, תלול כזה, אר כזה בסלעים, אבנים, חנה שמה, יצא מהרכב, אחרי זה נזכר שכשהוא הוציא את המתיק שלו, הוא הפך את הספר, שערי התשובה הפוך. מצד אחד הוא מאוד מאוד מיהר, הסתפק, אמר לא, אני אחזור, אני יהפוך את זה. נכנס להפוך את זה, אוטו שלידו דרדר עליו. עכשיו אם הוא לא היה חוזר, הוא אומר שהוא היה במקום שהאוטו הזה דרדר. משום מה הוא איבד שם, איבד את הבלמים, דרדר שם, הוא היה קודם שם. אם הוא לא היה חוזר דקן קצת, להפוך את הספר, הוא היה חלילה נדרס ונהרג. כמעט בטוח, סיפור מאוד יפה, שתבר שמונן. אני מצאתי, אספתי מהש"ס, כל פעם שהגמרא אומרת לשון, התורה ריבתה הרבה. עשיתי על זה חיפוש במאגרים, יש את זה 7 פעמים בש"ס. עכשיו אפשר לחבר את כולם. כתוב, התורה ריבתה מיתות הרבה. התורה ריבתה מיתות, אפילו שיש מיתת בית דין, כל אחד חייב משהו מיתה מסוימת, אומרת הגמרא, התורה ריבתה מיתות הרבה. להרוג אותו בכל מיתה שאתה יכול. התורה ריבתה שגגות הרבה. התורה ריבתה צרות הרבה, צרת הבא, צרת כל הצרות פותרות. התורה ריבתה השבות הרבה. אפשר להשיב את הגזלה, את האבדה, לאו דווקא לבית שלו, גם לגינתו ולחובתו. השבות להשיב. התורה ריבתה חמישיות הרבה. אדם שמעל בקדש נותן קרן וחומש, אם מעל בחומש מוסיף עוד פעם קרן וחומש. בכלל זה הדרך. התורה ריבתה חצרות הרבה. אז יש פה 7 פעמים שהגמרא אומרת, התורה ריבתה. התורה ריבתה מיתות הרבה, התורה ריבתה צרות הרבה, התורה ריבתה שבות הרבה, התורה ריבתה שגגות הרבה, התורה ריבתה חצרות הרבה, התורה ריבתה חמישיות הרבה, ואת השביעי אני כרגע שכחתי, אבל עשיתי מזה קשר. שכל זה, 7 פעמים האלה, אמנם כל דבר זה דינים מסוימים, פה זה דין חומש, פה זה דין מיתת בית דין, צרות זה דין שערווה פותרת את צרתה מייבום, צרת הבא, צרת וכו' וכו'. ואמרתי, יש פה רמז לעניין התשובה. מה זה? התורה ריבתה, נתחיל בזה, התורה ריבתה שגגות הרבה. אדם ששגג וחטא, חטא וחטא וחטא. אחרי זה יש לנו התורה ריבתה צרות הרבה ומיתות הרבה. זה רמז שחס וחלילה אדם מתחייב במיתה או מתחייב בצרות. כיוון שהוא לא התנהג טוב, שגג הרבה, חטא הרבה, נגזר עליו חלילה צרות הרבה, מיתות הרבה. אז אחרי זה התורה ריבתה גם השבות הרבה.
השבות זה לשון תשובה. תורה ריבתה שיש הרבה דרכים לחזור בתשובה. זה רמז, זה תשובה. איך? כן, בגמרא זה עניין של השבת אבדה, השבת גזלה, שיכול גם לשים את זה לא רק בביתו, גם בחצרו, בגינתו. אבל זה רמז לחזור בתשובה. תורה ריבתה שבות הרבה. עכשיו ידוע שיש לו שלושה דברים, הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. יש פה רמז לשלושתם. השבות הרבה זה תשובה. תורה ריבתה חמישיות הרבה זה כסף. כתוב שהוא מוסיף קרן וחומש, משלם. אז זה עניין של לתת צדקה, כמו עכשיו פדיון כפרות. צדקה. והדבר השלישי זה תפילה, זה רמז מהתורה ריבתה חצרות הרבה, חצרות בית השם. זה בית כנסת, חצרות של בית כנסת, חצרות קודשך. אז כל, זה שבע פעמים בש"ז, התורה ריבתה דבר מסוים הרבה. זה אם מחברים את כולם, מקבלים רמז לתשובה. גם אחד שחטא הרבה, והתחייב חס וחלילה צרות הרבה, או מיתות הרבה, התורה ריבתה לו השבות הרבה, איך על ידי תשובה, תפילה וצדקה. זה חמישיות הרבה, זה צדקה. חצרות הרבה, זה רמז לחצר של בית כנסת. תפילה. השבות הרבה, זה תשובה. זה רמז. שרי תשובה, שער שני. אני שואל שאלה קטנה. בכבוד. היום גם כן יש אותו, הוציאו אותו עם בהרבה הסברים למטה. יש פירוש קל למטה. זה לא, זה בלי. אבל יש הרבה הרבה ספרים עם פירוש קל. גם בלי פירוש, זה לא כל כך חשוב. לא מאוד. יש לו קצת כאלה מילים מליציות, שקצת למשל כמו כתוב, ובכן עירייה תיאור קשת מדעך. אפשר לקרוא, אפשר לקרוא ולהבין. כן. אפשר לקרוא ולהבין, זה לא כל כך קשה, כן. ספר חובת הלבנות קצת קשה. אבל רוב הספרים זה בסדר. בוא תראה איך אתה נקרא את זה ותראה שזה קל. אומר רבי יונה. איך? לב טוב, נכון, יפה מאוד. חובת הלבבות, חיבור על זה ספר לב טוב, זה פירוש, למטה של חובת הלבבות. חיבר את זה הרב ליברמן. דה, שער שני, לאורות הדרכים שהתעורר האדם בהם לשוב אל השם. מה הדרכים? שבגללם אדם מתעורר לחזור בתשובה. אם לא יהיה לו התעוררות, האדם לא יחזור בתשובה. דה, כי דרכי הסיבות שהתעורר האדם בהם לשוב מדרכיו הרעות הם שישה. אומר לך הרב, יש שישה דרכים, שישה סיבות ואופנים שאדם מתעורר לחזור בתשובה. ובכל אחד מהם, זה קל, לימדנו דעת את האדם איך יתחלק בחקר תבונתו ויאזין עד תכונתו. איך האדם יתעורר מזה. ונעיר להם, אומר אני עכשיו מונח לך פה שישה דברים, אני כל דרך אסביר לך את זה ואפרט. ונעיר להם אוזן לשמוע השכל וידוע, יקרים יקרים. לכל חפציהם דרושים ונחקרים, ויותר מהם הבני יזהר לשוב בכל יום, ונפשך לטהר. אומר, גם בלי הסיבות האלה, לא צריכים לחכות לצרות. זה מה שאומר לך, ויותר מהם הבני יזהר לשוב בכל יום, ונפשך לטהר. בלעדי תחזה, בלי שתראה, תחזה זה תראה, בלעדי תחזה סיבה מעוררת, וילדי יום יקושון מחשבותיך, גם בלי זה, כי תזכור את בוראיך. והיה לך זכרו למשיב נפש. אדם לא חייב לקבל צרות, לא תזכורות, לא סמוך למיטתו חלילה, לא באיסורים. מיד נראה את כל הסיבות. כי תזכור את בוראיך. והיה לך זכרו למשיב נפש. עצם זה שאדם נזכר בבורא עולם, זה משיב נפש. מחזיר אותו בתשובה, מדרכי תולדות גוש עפר. הגוף נקרא גוש עפר. האדם מתעורר, תראו איזה מילים יפות. והיה לך זכרו, של הקדוש ברוך הוא, למשיב נפש מדרכי תולדות גוש עפר. להחזיר את הנפש מתולדות גוש עפר, מהחומר. ובכן, עירייה, תאור קשת מדעך, תתעורר בדעת שלך. ליישר הידורי טבעך. ומיראת השם ואהבתו, יראת השם ואהבתו, והבושה מלפניו, יש כאן שלוש דברים, תוסיף מעלה תמיד, ותשקוד על ניקיון כפיך, וכרות רעיונים מורדים משר אפיך, תחתוך, יש לך מחשבות, וכרות רעיונים מורדים, אתה יש לו מחשבות שמורדים בהשם,
מחשבות תחבולות, יצרי מעלה לאיש. אתה הגיע הזמן להחרות את זה, לחתוך. תחתוך את כל המחשבות האלה, תזרוק אותם ממך. וחרות רעיונים מורדים משר אפיך. ויברו נושאי כלי נפשך, משלון בר, תברר. ובזכרה יוצרה, תעדי עדיה ותכלול יופיה. אדם יזכור את הקדוש ברוך הוא, ילבש את התכשיטים, את התורה והמצוות, זה נקרא תעדי עדיה ותכלול יופיה. כמו שכתוב, בהשם יצדקו והתהללו כל זרע ישראל. ותוסיף אומץ, כוח, להאיר את רוחך בדרכי הסיבות השישה אשר התבארו. ואשר לא השיג המעלה הזאת, יקנע לבבו הערל, מי שאין לו את המעלה הזאת של סתם לזכור את השם. זאת אומרת, בלי כל שישה סיבות שעכשיו הוא יהיה עוד מעט ימנה. בלי הסיבות. אדם לבד יזכר בהשם יתברך, יזכור מה תכליתו בעולמו, וזה לבד יביא אותו לחזור בתשובה. לא יצטרך לחכות לתזכורות למיניהם. יש תזכורות. אני רגע מדלג לסעיף חף א', זה בהתחלה, זה א', יש פה סעיף חף א', זה קטע של מוסר חזק מאוד מאוד מאוד, ואני ראיתי באיזה ישיבה פה למעלה ברמות פולין, נקראת ישיבת נתיב הדעת, כשהולכים פה למטה רואים כזה בניין גבוה, נתיב הדעת, ראיתי שם, יש להם שם משגיח זקן בן 95, צדיק גדול קוראים לו רבי נפתלי קפלן. הוא שם להם בלובי של הישיבה, כתב את הרבנו יונה הזה בכתב גדול, ושם את זה בתוך מסגרת ותלה את זה. את הקטע הזה שעכשיו נקרא. ומי שחננו השם יתברך דעה, מי שיש לו שכל, ישיב אל ליבו, כי השם יתברך שלחו בעולם הזה, לשמור משמרתו ותורתו וחוקותיו ומצוותיו. יצא מהמחשבות השליליות, יצא מהתזה שלו. ישיב אל ליבו, אדם שיש לו דעה, לא טיפש, אדם חכם, יש לו דעה, ישיב אל ליבו, כי השם יתברך שלחו בעולם הזה, לשמור משמרתו ותורתו וחוקותיו ומצוותיו. בשביל זה נבראנו, לא משהו אחר. ולא יפקח עיניו זולתי לעשות שליחותו. על מה הוא כל הזמן פוקח עיניים, על מה הוא שם לב, האם אני עושה את השליחות או לא. זה מרכז המחשבה שלו, זה יהיה זה. לא תאוות העולם הזה, לא איך אני משיג פרנסה, לא כמה כסף יש לי בבנק, לא איך אני מחליף קרמיקות, איך אני מחליף רכב. לא יפקח עיניו זולתי לעשות שליחותו. ולקץ הימים, אחרי 120 שנה, אם עשה שליחותו באמונה, ישוב ובא ברינה. יחזיר את הנשמה שלו בשמחה, ושמחת עולם על ראשו, כעבד אשר שלחו המלך לעבר הים. המלך שלח שליח את העבד שלו למדינת הים. שאין עיניו וליבו של אותו עבד זולתי על דבר שליחותו, עד שובו אל אדוניו. וכן אמר שלמה עליו השלום, להיות בהשם מבטחיך וגומר, להודיעך קושת אמרי אמת, להשיב אמרים אמת לשולחיך. זה הקטע הזה, הרב קפלן, המשגיח של הראש הישיבה, זה גם כן מכונה ישיבת קפלן, על שמו. אבל כתוב פה ישיבת נתיב הדעת, הולכים למטה, פה בקניון רואים בניין יפה, בקצה של רמות, בצל ההר כתוב ישיבת נתיב הדעת. אז הוא הרב הזה כתב את הקטע הזה של רבנו יונה בכתב גדול, מסגרת זה, שם את זה בכניסה לישיבה, שהבחורים כל הזמן נזכרו את זה. מה, למה באנו לעולם? אנחנו צריך הכל שלוחים. באנו לשמור משמרתו ותורתו וחוקותיו ומצוותיו. אי אפשר לברוח מזה. זה, בשביל זה באנו. לא בשביל שום דבר אחר. כל השם באנו בשביל מצוות. מתעסקים קצת בענייני העולם הזה, אבל עשה תורתך כבר, ומנחתך הרי. אם אדם מוכרח לעבוד בשביל להביא פרנסה, אין לו אפשרות אחרת, אז זה מצווה קצת לעבוד, אבל צריך לשער כמה הוא צריך. היו הרבה צדיקים בדורות קודמים שהיו עובדים למנחתם, היה מקבל כסף ביום, נגיד הוא צריך בשביל פרנסה 30 שקל, הוא רואה שיש לו את ה-30 שקל, היה סוגר. סוגר והולך לבית נסת. איך היו פעם צדיקים גדולים? איך?
אז עד לפני 80 שנה, כן. מסופר את זה על צדיקים, ואיך? כן, השתבח שמונה, צדיקים גדולים, שקועים בעבודת השם. הוא מוכרח קצת לעבוד, מוכרח, כמי שכבר עושד. הוא לא, אתה רואה, היה ממש ניקה שעושים איזה הרי. היה סופר, ברגע שהוא יודע שהוא צריך לאכול, הוא ואשתו והבנים, כל יום בערך הלחם והחלה והגבינה עולה לו בערך 80 שקל. מגיע לו בקופה 80 שקל, שלום, סוגר, הולך. היום סתם, כן. היום עושים מהחניות קבע. בסדר, גם את זה. בוא נראה, מי עושה חשבון? אז גם את זה, תעשה חשבון. מתי אני מגיע למים, ארנונה, טלפון וזה, ואז באמת תסגור. מה יש? אבל לא עושים את זה. הכל נהיה. בדיוק, זה המדרש קהלת. המדרש אומר, יש לו מנה, רוצה 200, יש לו 200, רוצה 400. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אין אדם מת וחצי... אבל מקשיב, מה זה אין אדם מת וחצי תאוותו בידו? למה? אבל יש לו 100, נכון? יש לו 100, הוא רצה 200. עוד 100, אבל חצי מ-200 יש לו. 100 יש לו. למה אומר אין אדם מת וחצי תאוותו בידו? אפילו לא חצי תאוותו, למה לא? תשובה פשוטה, תשובה פשוטה. חצי תאוותו, מה שהוא תאהב, לא מה שיש לו. מה שיש לו כבר יש לו. למה הוא תאהב? לעוד 100, נכון? אין לו אפילו חצי מזה, חצי מהמאה השני אין לו. לא יודע, כן, זה הדיוק. בדיוק. נפתיים ידיים פתוחות. סיפרו באמת על הרב, מרן, הרב שטיינמן, סיפרו דבר פלא, שהוא נפטר עם ידיים פתוחות. לא, נפטר עם ידיים, הפוך, סליחה. כולם פתוחות, הוא נפטר עם ידיים קמוצות. פלא פלאים. קמוצות. כן, ידוע. איזה סיגוף. הנה, כן, כמו שסיפרנו עכשיו על אותם בעלי חנויות מהדורות הקודמים, אותו דבר היה גם כן איתו. הרב שטיינמן אמנם לא היה בעל חנות, היה כל הזמן בתורה, כל הזמן מוסר שיעורים. כשהוא הגיע אבל לארץ, הוא היה רב, ראש ישיבה בכפר סבא. יש לנו תמונות, שהוא היה צעיר, צעיר. ראש ישיבה בכפר סבא, אולי רם, מגיד שיעור. והיה חצי שנה שהישיבה לא שילמה, היה קושי מאוד, היה דוחק עצום, לפני 80 שנה. לא היה כסף, לא שילמו לצוות, לא שילמו לצוות. והנה, עברה חצי שנה, וברוך השם, השיגו כספים. השיגו את כל הסכום שצריך לכל הצוות, לכל חצי שנה. בואו, שילמו לכל אחד ואחד, לרם, למשגיח, למדריך, לראש הישיבה. בואו גם לרב שטיינמן עם כל הכסף. הנה הרב, סליחה שאיחד ומכילה, קח את כל הכסף של החצי שנה. אומר להם הרב, אני כבר לא צריך. למה לא צריך? ביניהם, אני חייתי את כל השנה הזאת ואין לי חובות. אם הייתי לווה, צודקים, אבל אין לי חובות. הצלחנו, חיינו בדוחק. הצטמצמנו, אבל עברנו את החצי שנה, אין לי שום חובות. נכון. כן. הרב שטיינמן, הוא השיג מהגבירים באמריקה, מהמיליארדרים, בשביל לחלק למוסדות תורה, לכל אלים. באו אליו ראשי כל מרב, אנחנו קוראים תחת הנטל, אדם פתח כולל, חשב שיש לו עזרה, קיבל 200 מבריחים, הוא פתאום רואה, זה לא רוצה לתת, זה לא רוצה, מה הוא עושה? באו לרב ברכו לו, הרב חלץ, איך אומר, עזר כגבר חלציו, והלך והתקשר וביקר ובירר, ואנשים שמעו לו והביאו לו. כתוב, מי שיש לו עירת שמיים, דבריו נשמעים. אנשים נתנו לו מיליונים, מיליונים, מיליונים. הוא עצמו גם בבית פשוט. אמרו שכל זמן שהרבנית שלו הייתה חיה, הוא הסכים שמדי שנה יצבו את הבית, מדי פעם, לכבוד פסח, לצבוע, כנת שאשתו רוצה. אחרי שנפטרה, הוא לא הרשה. אין צביעה בבית, אני לא צריך. אני לא צריך את זה. הבית היה סדוק, ראו שתראו כאן תמונות, הכירו צדוקים. אני לא צריך את זה. אבל זה אדם, אדם אבל גדול, יודע לפלס את הדרך. כשיש לו אישה, לכבודה צריך, אז כן צריך.
נכון שאני מאוד מאוד משתוקק למעלה של הסתפקות במועט, ידוע שזה מעלה מאוד מאוד גדולה, תורה מתוך הדחק זה מעלה עצומה. והרב משתוקק לזה, רוצה מאוד. הוא יודע לדחוק את התאווה הרוחנית שלו כנגד משהו אחר שגובר. גם ככה, בדיוק. שום דבר. אגב, הרב אלישיב בא אליו פעם איזה גביר גדול, אמר לו, הרב, אני רוצה שהרב יקבע איתי חברותה. נראה לי, אמר לו, או שעה, או אולי אפילו חצי שעה בשבוע. חצי שעה בשבוע, הרב, לומד איתי חברותה. ומה אני נותן כנגד? גביר גדול, אשר גדול. אומר, אני משלם לרב, ולילדים של הרב, ולנכדים של הרב, את כל החתונות, את כל ההוצאות של החתונה, ודירה, וריהוט, הכל עליי. הרב רק ייתן לי לימוד שעה בשבוע. כן, יש לו כסף קיים. אומר לו, הרב שמה, באמת, איך אתה, אני לא מבין אותך, איך אתה בכלל משווה שעה של תורה כנגד כסף וזהב, אני לא מבין אותך, איך אתה בכלל, זה נקרא בכלל תשלום. אומר, לא, אני צריך ללמוד את הלימודים שלי. כן, הוא לא היה צריך בדיוק, הוא רוצה סתם כאילו ללמוד עם הרב, להתתלם. אז הרב שלי לא הסכים. מה זה? היו יכולים להיות כולם ככה מסודרים, חתונות, דירות, לכל הצאצאים. נראה לי שעה בשבוע, לא אפילו, לא אפילו חצי שעה. שהרב ילמד איתו חברותה. הוא לא עשה, לא? לא, הוא עשה. כי הוא לא רצה בדיוק, הוא רוצה סתם את הרשמיות, את הכבוד עם הרב ולהצטלם. הוא יכל ללמוד עם מישהו אחר, הוא יכל ללמוד עם איזה אברך, כן? כן, כבוד כזה, תמונות, צילומים. אם הרב היה רואה שהוא צריך באמת לדעת ואין לו מי שילמד איתו, אבל יש לו מי שילמד, סתם רוצה איתי דווקא. הבנת? אז הרב שטיינמן לא הסכים לקחת את הכסף על חצי שנה. ידוע שאומרים, נראה לי שהרב שטיינמן עצמו אמר, הרב שטיינמן עצמו אמר שאיך בודקים אדם אם הוא אדם גדול, אומר בכסף. זה אומר המבדק. לבדוק אם אדם באמת גדול, והוא לא... לא אומר, יש בנם גדולים שרוצים כסף, אני לא אומר שהם רשעים, כן? הם לא רשעים, אבל ניקיון כפיים, פה אתה רואה אדם גדול, אדם גדול, בר מעלה, צדיק, מגדולי הדור, בכסף. פעם אחת פרצו לרב שטיינמן בבית, גנבו לו כסף של צדקה, שהביאו לו למסור. הוא שילם את זה משלו, יכול להיות שהוא לא היה חייב, שומר חינם, שומר חינם פתור מגניבה ואבדה. שילם, מצטמצם, משלו, נתן את זה משלו. איזה גדליות. תקראו עכשיו, מוצאים עליו עכשיו הרבה ספרים. זה מאוד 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 מחזק לקרוא ספרים על גדולי ישראל. מחזק מאוד. אדם קצת נדבק בזה. איך אומרים, נופל קצת, אדם. הגמרא אומרת, ידבק לשחבר וישתחוו לך. יקרב לידעינה וידען. אדם שעוסק בשמן, אם אתה מתקרב, אתה קצת נדבק בשמן שלו. נלך קצת ככה שומנים, נכון? ככה, קצת ככה בידיים. אז הוא אומר, אני אומר גם זה, אדם קורא סיפורים על גדולי ישראל. נכון, הוא היה ענק, אני קטן, איפה אני ואיפה הוא? אבל קצת נדבק מהגדלויות של גדולי ישראל. תקראו ספרים עליהם, קצת מקבלים חשק להיות קצת כמוהם. רואים איזה יופי, איזה טהרה, איזה קדושה, איזה נקי כפיים. נקיות כפיים. אז באותה חצי שנה שבאו לרב עם כל הכסף, אמרו, אני לא צריך, עברנו את זה בשלום, אין לי שום חובות. התפלאו מאוד, אבל איך הרב חי ממה הוא חי? ניגשו לרבנית, אמרו לו, הרבנית, קראו לה, הרבנית תמר שטיינמן, שאגב, היא הייתה גדולה ממנו בחמש שנים. הרב התחתן איתה, לא הפריע לו. גדולה ממנו בחמש שנים, היום לא רוצים, גדולה ממני, לא. הרב שטיינמן, היו באים אליו לשאול אותו הצעות שידוך. אמרו לה, הרב, הציעו לי שידוך, היא קצת גדולה ממני בחצי שנה. אמר להם, הרב, אשתי גדולה ממני בחמש שנים, והכל בסדר. אישה שהיא כנועה, צדיקה, לא משנה בת כמה היא. היא לא טובה, גם יותר, לא משנה, טבע, מה הטבע שלה? קיצור, שאלו אותה, את הרבנית, באמת, אין לכם שום חובות? איך אתם חייתם חצי שנה בלי כלום? בלי כסף, היה קצת כסף, אני יודע מה, של ה...
ביטוח לאומי אולי, אשתו אשתו אולי קצת, אמר כמה פרוטות. אז היא אמרה להם, עכשיו בתקופה הזאת החצילים בשוק מאוד מאוד זולים, יש עכשיו שבע חצילים, זה מאוד זול. אומרת, היינו קונים הרבה הרבה חצילים, והייתי עושה מזה כמובן סלט חצילים בכמה סוגים. יש חציל, חציל במיונז, חציל מתוגן. הייתי עושה מזה ממולאים, הייתי עושה מזה פשטידת חצילים, עוגת חצילים, הכל חצילים, חצילים, חצילים. והכל בסדר, והנה, אכלנו והיה טעים מאוד, והיה בזול מאוד, בסדר, זול, לא קנו בשר, לא קנו עבור. הרב לא לבא, אם אין כסף לא קונים, מסתפקים במה שיש. תראו איזה יופי. הוא היה יכול לקחת את הכסף בשביל לחשוב איך אני מחתן את הבנים שלו. יש לו הרי בלי הנרה, יש לו בערך שמונה, נראה לי שבעה, שמונה ילדים לרב שטיינמן. תחשוב, אולי תיקח את הכסף הזה של החצי שנה, תשמור אותו לחתונות, תשמור אותו זה. אין לשמור, אין לשמור. אני עכשיו, אם עכשיו אני בלי חובות, אני חייב, הכל בסדר. לא דואגים, ביטחון מהשם מוחלט. אז זה ניקיון כפיים. אז הוא אומר הרב, מיראת השם ואהבתו והבושה מלפניו תוסיף מעלה תמיד ותשקוד על ניקיון כפיך. זה דבר קשה מאוד. תשקוד, מה זה לשקוד? כל הזמן, לעבוד על זה כל הזמן. תשקוד על ניקיון כפיך, כל מילה פה פנינה. ותשקוד על ניקיון כפיך, שיהיה באמת ניקיון כפיים, לא לגנוב בשום דבר, לא להגל שום פינה. השם ישמו גזל מקטרק בראש. בסוף תפילת הנעילה אומרים למען נחדל מעושק ידינו. רואים שהחיתום של החיתום. למען נחדל מעושק ידינו. לא נחתם גזר דינם של דור המבול, אלא על הגזל. וכרות רעיונים מורדים מסרעפיך. אמרנו לכרות, לחתוך רעיונים מורדים מסרעפיך. ויברו נושא כלי נפשך, ובזוכרה יוצרה תעדי עדיה ותכלול יופיה. כמו שמקודם התחלנו בהתחלה, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אז יש מנהג ישראל קדוש לערוך בימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים, בין כסה לעשור, כל ישראל עושים פדיון כפרות. וכל המוסיף מוסיפים לו. לתת כנגד כל ילד וילד במשפחה, לתת לו סכום מסוים, לפחות חי שקלים, מי שיכול חי של ב-180 שקל. זה חי ככה בידור, יהיה לו חיים מעודרים. אם זה חי 18 שקל, אז הוא חי, הוא יחיה. חיים מעודרים, 180 שקל. ולוקסוס שבלוקסוס, 1,800 שקל. זה חי שבחי שבחי. לוקחים את הכסף ומעבירים את זה מסביב לראש. ראשי תיבות של שם קדוש. חטא חף. לכן אומרים, זה חליפתי, זה החטא, זה תמורתי, זה כפרתי. אין לנו מקום יותר גדול וקדוש לתת את הכסף מהמקום שאנחנו נהנים בו יום יום, המקום הזה. בית מדרש תורה דוד, בראשות הגאון הרב גדעון מזרחי, שמוסר נפשו על המקום הזה, לשלם חשמל, לשלם לרבנים, נסיעות, הסעות, לכל מי שמנקה פה, יש פה הרבה הרבה הוצאות. בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק בו אבן. מצווה גם כפרות וגם הכרת הטוב. יש בזה הכרת הטוב, לתת את הכפרות למקום שממנו אני נהנה. והנאה הרוחנית היא הנאה הכי חשובה. פה אנחנו נהנים מהנאות רוחניות, תורה, אווירת שמיים וחיזוקים כל יום, הלכות, דברים יפים מאוד, מצגות של שחיטה היה פה, והרבה דברים יפים וסימנים של הבהמה. נסיעות מדי פעם, כמו שהיה. בקיצור, זה המקום לתת, כל אחד ייתן את הכפרות שלו למקום הזה, ותבוא עליו ברכתו, ויהיה לכולנו גמר, חתימה טובה, שנה של עלייה והצלחה, בכל מכל כל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אם זה כל דבר לפירה, חיבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ אמץ, תקרא יגדיל תורה ויעדיר. אמן. שנייה. אמן. בעגלה. אמן. יהיה שם.